נדבר עכשיו על בעצם הכנת הקובץ או הכנת גיליון להדפסה. בסדר? אחרי שהכנו בעצם את המבטים שרלוונטיים לנו, זאת אומרת, יש לנו תוכנית, אוקיי? יש לנו חתך, אוקיי? יש לנו מבט, בסדר? איזושהי פרספקטיבה. אנחנו בעצם מוכנים בצורה כזו או אחרת לייצר לנו איזשהו גיליון להדפסה, בסדר? כמובן שהמבטים פה עדיין לא מעובדים עד כמה שהם יכולים להיות מעובדים, נכון? דיברנו על זה שאנחנו צריכים כל מבט כזה לעבור עליו, לראות שיש לנו חיבורים נכונים. אנחנו נרצה כנראה גם לתת פה איזה שהם אלמנטים של גובה, בסדר? Spot Elevation, אתם זוכרים שדיברנו על זה? בסדר? בסדר? קו של קרקע וכן הלאה. כל הדברים שאנחנו בעצם רוצים שיהיה לנו בחתך או בתוכנית, אבל אנחנו יכולים להכין את הגיליון שלנו במקביל. זאת אומרת, אנחנו לא חייבים לסיים את כל העבודה על הסרטוטים לפני שאנחנו מכינים את הגיליון, והעבודה ובעצם הכנה של גיליון זה דומה מאוד לאיך שאנחנו מכינים באוטוקד לייאוט. בסדר? דומה אבל שונה. איך זה עובד? גיליונות הדפסה ברביט נקראים שיטס. בסדר? תשימו לב שבסייר הפרויקט יש לנו איזושהי קטגוריה שנקראת שיטס. השיטס זה בעצם גיליונות ההדפסה שלנו. בשביל לייצר גיליון חדש, אנחנו לוחצים, או בעצם עומדים על שיטס, לוחצים לחצן ימני ומסמנים את New Sheet. מה שנפתח לנו זה בעצם כמה קבצים או בעצם גיליונות הדפסה מובנים שמותאמים לגדלים מסוימים של עבודה. בטמפלייט שלנו אתם רואים שיש לנו כמה גיליונות בנויים מותאמים אישית כבר, גיליון 1 ל-A0, ל-A1, A4, A3. אתם רואים גם שיש פה סיומת HEB, זאת אומרת שזה מותאם למשהו בעברית. רק לצורך ההדגמה, אני אבחר בתור התחלה את הגיליון הזה שהוא A4, ואסמן אותו ב-OK. יפה. סימנתי ב-OK, ובעצם אני רואה שיש לי פה איזשהו... אני רואה שיש לי פה בגיליון איזשהו טמפלייט מובנה של מסגרת ושל איזושהי רשימה או... משהו כזה מובנה של דברים שאני יכול להשלים ולתאר אותם. מה שנחמד בדבר הזה, זה בעצם שהגיליון הזה הוא פרמטרי. זאת אומרת שאני יכול, אם אני אזין פה את נתוני הפרויקט שלי, במקום של Manage ו-Project Information, בסדר? דבר שלא דיברנו עליו עדיין, אבל זה למעשה דבר או מקום שבו יש לי את הנתונים של הפרויקט. בסדר? אני יכול להזין פה את השם של החברה, את שם המתכנן, שם המבנה, איזשהו מספר סידורי, תאריך וכן הלאה. הדברים האלה יוכלו להתעדכן ישירות לגיליון הזה. למשל, בואו ניתן פה את ה-Project Name. אוקיי? אתם רואים שבאופן אוטומטי הוא כבר עדכן את זה בתוך הגיליון הזה. זאת אומרת שהגיליון הזה בנוי, כמו הרבה דברים ברביט, באופן פרמטרי, שהוא יודע לקחת נתונים של הקובץ, או נתונים כאלה שהזנתי, ולהכיל אותם בתוכם. בסדר? מה הבעיה או מה המגבלה בדבר הזה? המגבלה בדבר הזה, שהרבה אנשים שעובדים ברביט, או הרבה אנשים שמתחילים לעבוד ברביט, עובדים עם הדבר הזה, וכשאתה רואה גיליון שהוא זהה אצל 800 אלף אנשים, הדבר הזה נראה קצת רביטי. זאת אומרת, אתם, לא, זה בעיה, זה מצד אחד טוב, מצד שני זה לא טוב. אז כאילו בשביל לשנות את הדבר הזה, אנחנו באמת צריכים ליצור לנו איזשהו טמפלייט או גיליון הדפסה מותאם אישית
שהוא שלנו, בסדר? שאנחנו לא נתמקד בזה, לא נרד לרזולוציה הזאת. אבל מה שכן, וככה אני גם הרבה פעמים עובד, וזה שבעצם היתרונות של הדבר הזה לא באמת גוברים על החסרונות. זאת אומרת שסך הכל מה יש לי פה? יש לי פה מסגרת, אוקיי? יש לי פה אולי שתי מסגרות של קווים, ומה שיש לי פה בסדר זה נושא הגיליון, שם הלקוח, שם הפרויקט. למה אני חותר? אני חותר לזה שההמלצה שלי היא, לפחות בשלב הזה שאנחנו נמצאים בו, לא להשתמש בטמפליטים המובנים האלה, אלא כשאנחנו הולכים לשיטס, בסדר? ואנחנו עושים new sheet, נשתמש בנן. אוקיי? נשתמש בנן, ובעצם ניצור לנו את הגיליון שאנחנו רוצים לייצר. אוקיי? איך עובד הגיליון? או בעצם למה אני רוצה להראות את הדבר הזה? בעצם גם בשביל שנבין איך אנחנו יכולים לייצר גדלים שהם גדלים שהם לא סטנדרטיים, או בעצם גדלי גיליון ככל העולה על רוחנו, שהם באמת יותר נוחים, וגם בשביל שנוכל לייצר לנו איזשהו סטריפ פשוט שהוא מותאם אישית, בלי שאנחנו צריכים עכשיו להתעכל או לרדת לפרטים של איך אני עורך גיליון פרמטרי, שזה, יש לזה את המורכבויות משלו. אז בעצם ברגע שאני נמצא בתוך שיטס, כל מה שאני צריך לעשות זה ללכת ל-annotate ולבחור את detail line, נכון? דיברנו על detail line שזה בעצם קווים שהם קווי סרטוט רגילים כמו שאנחנו מסרטטים באוטוקאד. מה אני אסרטט? אני אסרטט את גודל הגיליון שלי, בסדר? אם אני רוצה לסרטט גיליון שהוא A, 4, אני אסרטט 21, בסדר? כפול 29 סנטימטר. אוקיי? ואז אני יודע שזה הגיליון שלי. בוא נראה רק שצדקתי ולא טעיתי ביחידות. וזה בעצם גם העיקרון של איך שאני מייבא לפה את הסרטוטים שלי. בסדר? לפני שאני ממשיך. אנחנו עכשיו רוצים בגיליון הזה לייבא את הסרטוטים שלי. זאת אומרת, את המבטים שיצרתי, אני רוצה לטעון לתוך הגיליון שלי. איך אני עושה את זה? תשימו לב שכרגע בגיליונות נוצר לי גיליון חדש. בסדר? ברגע שהלכתי לשיטס, עשיתי new sheet ובחרתי new, נוצר לי פה גיליון חדש, כרגע הוא unnamed, אני אשנה לו את השם. אתם רואים שיש לי פה מספר סידורי ואת השם, אז מספר סידורי אני יכול להפוך אותו ל-1. name זה גיליון של כולנו. הגיליון של כולנו. סיסמת בחירות כזאת. אוקיי, ועכשיו אני רוצה לייבא לפה מבטים. לייבא מבט, לחצן ימני על הגיליון, והולך ל-add view. לוחץ לחצן ימני על הגיליון ו-Add View. מתוך ה-Add View אני בוחר את אותו מבט שאני רוצה לייבא. למשל, Floor Plan, קרקע. מסמן Add View to Sheet, ובעצם המבט שלי במצב שהוא מוכן לזה שאני אכניס אותו לתוך הגיליון. בסדר? אני כרגע עכשיו מוביל אותו עם העכבר, ואמור להקליק איפה שאני רוצה שהוא יצמד, מקליק. יפה מאוד. הקלקתי, ואנחנו יכולים לראות א', שלא טעינו בקנה מידה, זאת אומרת שהסרטוט שלנו, שהוא היה בנוי מלכתחילה בקנה מידה 1 ל-100, איך אני יודע שהוא היה בנוי בקנה מידה 1 ל-100? כי פה בקרקע אני רואה שזה 1 ל-100. בסדר? אז הגיליון שלנו, הוא היה בנוי ב-1 ל-100, ועכשיו כשאני שם אותו על המסגרת שיצרתי, שהיא מסגרת של הדף שלי, אני רואה שזה נכנס בפרופורציות שהן באמת תואמות פרופורציות של 1 ל-100, והכל מעולה.
ברגע שהבאתי לפה איזשהו מבט, בואו רק ניקח את זה הצידה שזה לא יבלבל לנו עם הדברים, תשימו לב שהגיע לי פה מבט שהוא כולל כמה דברים. א', הוא מכיל כרגע את כל המבט שאני רואה בתוך המבט שלי. זאת אומרת, את כל הרכיבים שאני רואה. דבר שני, ברגע שאני מתקרב אליו, קיבלתי איזושהי מסגרת, ואני מקבל כבר באופן אוטומטי כותרת. בסדר? כותרת שאומרת לי איזה מבט מדובר, באיזה מבט מדובר, ובאיזה קנה מידה הוא. הכותרת הזאת זה כותרת שהיא כותרת מובנית, ויש לנו כל מיני סוגים של כותרות כאלה. בסדר? אם אני אלך כרגע לפרופרטיז, אני אוכל לשנות את זה, למשל כותרת פלוס קו הפרדה, שזה עושה לי איזשהו דבר כזה, שהוא די מאפן, או אני יכול פשוט לעשות ללא כותרת. עוד פעם, ברמה הזאת, הרבה פעמים עדיף לנו להשתמש בללא כותרת הזאת, כמה שהכותרת הזאת נוחה או כאילו אוטומטית, אבל בסופו של דבר היא נותנת לי סך הכל את השם של התוכנית ואת הקנה מידה, ולפעמים אני מעדיף לעשות אותה ללא כותרת ולשים פה איזשהו טקסט בפונט שאני רוצה ובגרפיקה שאני מעדיף, במקום להשתמש בדבר המובנה הזה. אוקיי, אז זה בעצם הדבר השני. כרגע ביטלתי והפכתי את זה ללא כותרת, כי אני לא רוצה, אני לא רוצה שהגיליון שלי יהיה מרובט יותר מדי. אני יכול, גם כשיש לי כותרת, בסדר? אני יכול לתפוס אותה, בסדר? ולהזיז אותה, בסדר? להתאים אותה לאן שאני רוצה שהיא תעמוד. אבל בינתיים אתם רואים בכל מקרה שהמסגרת שלי הרבה יותר גדולה ממה שאני באמת צריך. מאיפה זה נובע? מה זה המסגרת הזאת? המסגרת הזאת היא בעצם המסגרת של הקרופ ויו. בסדר? אתם רואים שכרגע הקרופ ויו שלי קבוי, זאת אומרת שכל האלמנטים שנמצאים במסך יבואו או בעצם יהיו חלק מאותו מבט. אם אני אסמן את הקרופ ויו ואדליק אותו גם, ככה שאני אראה את מסגרת התוכנית שלי, אני אוכל להתאים אותה לגודל שהוא באמת הגודל הנצרך מבחינתי, בסדר? ואם עכשיו אני אלך לגיליון הזה שיצרנו, אתם תראו שבעצם סך הכל הוא מכיל את כל האזורים שהם בתחום הקרופ, בסדר? ואני אוכל כרגע למקם אותו בצורה יותר נוחה ואסתטית. עכשיו, הקו השחור הזה, אתם רואים אותו? הקו השחור של הקרופ? אז כרגע אני כבר לא צריך אותו, אני פשוט מחבא אותו. זאת אומרת, הקרופ פעיל, אבל הוא פשוט לא נראה. ועכשיו בעצם אני יכול למקם אותו על הדף שלי, צורה יפה ואסתטית. את הכותרת הזאת, אם אני רוצה, אני יכול להזיז. ובעצם הגענו כמעט לכל מה שאני רוצה לעשות. אגב, משהו שלא הדגשתי, אם אני רוצה לערוך את המבט שלי, או בעצם לשנות אותו מתוך המבט של הגיליון, אני פשוט לוחץ עליו דאבל קליק, ועכשיו אני נמצא בעצם בתוכו כשברקע אני רואה את הגיליון שלי. בסדר? דומה לעבודה עם הוויופורט. במקביל אני יכול גם לחזור אליו למצב עבודה הרגיל שלו. כן. אז את עושה מסגרת כזאת עם דיטל ליין. כן? לוקחת ריבוע, יוצרת איזה מסגרת שבא לך, את יכולה להגדיר סוג של קו, צבע של קו, פאטרן של קו. בסדר? אה...